בווידאו הזה נראה איך מתכנתים לווינדוס פון 7. בווינדוס פון 7 צריך להתקין את Visual Studio 2010 ועוד כמה תוספים, אבל זה כבר כל אחד יעשה על פי האתר של מייקרוסופט. קודם כל New Project. בשפת C# צריך לתכנת ל-Silverlight for Windows Phone. נקרא לזה Phone App 3. נשים את זה בתיקי המספר 3. ואוקיי. אנחנו נשאלים איזה גרסה לבחור. נבחר את הכי חדשה, 7.1. אז ככה, זה משטח העבודה שלנו. כאן אפשר לראות, זה מזכיר קצת תכנות ב-ASP, אבל זה פשוט XAML, וכאן זה הממשק הגרפי. בואו נתחיל לערוך את זה. קודם כל, בואו נראה מה יש כאן. את My Application ו-Page Name, אפשר לראות שזה שני השדות האלה. נגיד נקרא לזה My First App. וב-Page Name נקרא לזה Smooth Apps. אפשר כמובן גם בלי זה או זה, אבל בינתיים נשאיר אותם. עכשיו כאן בגריד זה כל השטח הזה, זהו הגריד, Content Panel. בואו נוסיף כאן עכשיו מתוך התפריט Tools את כל הפקדים שאנחנו יכולים להוסיף. בואו נעשה לדוגמה מחשבון קטן של כפל או כל דבר אחר. בואו קודם כל נוסיף בשביל הדוגמה את Scroll Viewer, שזה אומר שנוכל למשוך להחזיק כאן בפלאפון ולמשוך את זה ימינה שמאלה למטה לאן שרוצים. עכשיו בואו נראה את המאפיינים שלו. Horizontal Alignment, Margin, Name, Vertical Alignment ו-Width. אנחנו לא צריכים את Width ולא צריכים את Height. וכאן Horizontal Alignment, Control רווח, יראה לנו את האפשרויות. נעשה Stretch, שזה ייפרס על הכל, ו-Vertical גם Stretch, שזה ייפרס על הכל. כל הדברים האלה אפשר לראות גם בפרופרטיז, פרופרטיז של Scroll Viewer. ללחוץ F4 פשוט כשלוחצים עליו, אבל יותר קל לערוך אותם מכאן. אם מתעקשים אז אפשר לשנות מכאן ולראות איזה עוד אפשרויות יש. ובתוך זה בואו נעשה את זה ככה, Control Delete כדי להעלות את זה למעלה דרך גרב, וכאן Scroll Viewer כדי שנוכל לשים דברים בפנים. בואו נוסיף בפנים למשל image, זה האימג' שלי. אותו דבר, גם לא יש מאפיינים. בואו ונמחק את זה. ונוסיף כאן, קודם כל נבחר לו את הסורס שלו. נבחר כאן סורס, הכנתי משהו, איפה זה? WP7 BG1. רואים, בגלל שהורדנו את ה-width ואת ה-height, אז הוא פשוט פרס אותו על הכל. אפשר גם כאן להוסיף לו את ה-horizontal alignment וכל הדברים האלה, כל המאפיינים שכתובים כאן בצד ימין. אבל מי שיתעקש לשחק עם זה. בואו נלחץ פליי, נראה מה זה אומר, מה שהוספנו בינתיים. הנה, פליי מריץ לנו את האמולטור של הווינדוס פון. ייקח לו טיפה זמן להיטען, אבל תכף הוא יתחיל. וזהו, זאת האפליקציה שבנינו.
רואים שאם לוחצים אז אפשר למשוך את זה למעלה ולמטה, לשחק עם זה, בסדר, האפליקציה פשוטה בלי כמעט קוד C# עדיין. נחזור אחורה. עכשיו בואו נוסיף, בהתחלה נוסיף אותם כאן. קודם כל נוסיף כאן טקסט בלוק. טקסט בלוק זה כמו לייבל. בואו נראה. margin, name, vertical alignment. הניים שלו יהיה, נקרא לזה tb1. סתם כי אם נרצה לגשת אליו אחר כך מתוך הקוד, אז נוכל לעשות מה שרוצים. כלומר, בלי name, זה פשוט, זה עדיין יהיה קיים, אבל אי אפשר לגשת אליו מתוך הקוד של C# אחר כך. והטקסט, בוא נעשה please enter numbers. בואו נמרכז אותו, center, ו-vertical, vertical נמחק, ונמקם אותו על פי הדברים האלה. אפשר גם פשוט למשוך אותו עם העכבר, ורואים שמה שהשתנה כאן זה margin. בואו נשנה לו את הגודל פונט. פונט סייז שווה, נעשה לו 48. כן, בסדר. עכשיו בגלל שיש לו height כאן, אז הוא דוחס אותו בתוך הנמדים שמוגדרים כאן. בואו נמחק את זה. ומשום מה עדיין לא רואים, אולי בגלל המרג'ין. אוקיי. Shift Delete זה כדי למחוק שורה שלמה. אני מוחק את זה, מה קורה? בסדר. נשים את זה כאן, ועכשיו בואו נוסיף לחצנים, בטן, לחץ פעמיים וטקסט בוקס. דרך אגב, אפשר פשוט להוסיף טקסט בוקס ככה. בואו נעתיק את כל זה. הוא מראה לנו שזה שגיאה כי יש לנו שני אובייקטים עם שם אחד, עם name אחד. בואו נקרא לזה טקסט בוקס אחד, ונשנה את זה כאן, במקום טקסט בלוק לטקסט בוקס. נמחק את זה, Shift Delete ו-Control Delete. נעשה כאן שתי תיבות של מספרים, נעתיק את זה, נשים את זה כאן. כתוב לפני משהו כי יש כאן טקסט שווה לזה. עכשיו את הלחצן נשים כאן, ונעתיק עוד תיבה לכאן, ונמרח אותה על כל זה, ולתיבה הזאת נקרא טקסט בוקס 3. עוד דבר קטן אחרון, קונטנט של בטן, יהיה קלקטיס. ונעשה לזה פונט סייז גם כן, שיהיה גדול יותר. נעשה לזה 36. בסדר.
אוקיי, זהו, מוכן לנו כל מה שיש כאן עכשיו. אם נריץ את זה, נראה שזה יראה לנו באמת את כל הדבר הזה. רק האימג' ששמנו, רק הוא נמצא בתוך סקרול ויואר, בגלל זה לא כל שאר הפקדים ששמנו בזזים. אם לוחצים על תיבת טקסט, אז הוא ניתן לנו פשוט לכתוב מה שרוצים, למרות שאנחנו לא צריכים אותיות אלא מספרים, אז מספרים וכן הלאה. וקלק דיסק לא עושה בינתיים כלום, כי לא הגדרנו לו כלום. נלך אחורה, ובוא נגדיר ללחצן הזה אירוע לחיצה. נלחץ עליו פעמיים, בטן אחד קליק. נראה שזה הגדיר לו כאן קליק שווה בטן אחד קליק. כלומר בטן אחד קליק, כי הניים שלו זה בטן אחד. ובוא נעשה עכשיו את נתפעל את מה שיש כאן. טקסט בוקס 3 נקודת טקסט שווה. אנחנו צריכים את טקסט בוקס 1 נקודת טקסט, אז בגלל שזה סטרינג וזה לא מספר, אז לא נוכל לחשב אותו. אז נעשה לו int נקודת פרס, שזה ממיר את הסטרינג שיש כאן למספר, ובואו נעתיק את זה. נעשה כפל in pairs text box 2 הפעם. עכשיו כל זה לא מספיק לנו, כי צריכים גם להמיר את זה בחזרה לסטרינג כדי שהטקסט הזה יוכל לקבל סטרינג. אז סוגריים to string. וזהו, בואו נראה איך שזה רץ. חמש כפול 99, קלק דיסק 495. סבבה. בואו נראה עוד משהו. אם אני רוצה שהוא יהיה לו אירוע של ברגע שהאפליקציה עולה, ב-C# היינו צריכים ללחוץ על החלון פעמיים כדי להגיע על המסגרת של החלון, כדי להגיע שיווצר אירוע on-load או משהו כזה. כאילו פורם קו תחתון load. כאן אנחנו צריכים בפון application page נוסיף כאן אירוע loaded tab יצר לנו את השיטה הזאת, את הפונקציה הזאת loaded. הנה אנחנו רואים שזה מוצב כאן. נגיד שבלואודד נרצה שה-please enter nums קראנו לו קודם tb1. אז tb1 נקודה טקסט, נעשה שיהיה please enter numbers. בואו גם נעתיק את זה ונשים את זה כאן. נערוך את זה מכאן. נשים x שנדע שזה כפול. במרג'ין שלו. בואו נראה. הנה אנחנו רואים שבגלל ששינינו את האירוע load, באירוע load אמרנו לו לשנות את התווית הזאת, אז הוא שינה אותה. היא ארוכה, אז זה לא מספיק, אבל בסדר. זה מספרים, 6 כפול 4 שווה 24. מעולה. עכשיו, בשביל לפרסם את האפליקציה, בעצם בואו, לפני שאני מפרסם אותה, נשים את כל התוכן הזה בתוך סקרול ויואר, ונראה איך שזה יהיה, אם זה יעבוד. לא, זה עושה לו בעיות. טוב, אז בואו נחזור עם זה אחורה. נוותר על זה.
בשביל לייצא את האפליקציה כדי להעלות אותה לאתר של מייקרוסופט חייבים כמה דברים. קודם כל, כאן ב-Build Configuration Manager חייבים לעשות שזה יהיה ב-Configuration של Release, Close, וכאן Open Marketplace Test Kit. רואים שצריכים להציב כאן כמה תמונות בגדלים האלה, 173, 99, 200, וכאן עוד 1 עד 8 תמונות של סקרינשוטס, חייבים. בואו נוסיף תמונה ב-173, שמרתי כאן כמה תמונות כאלה, 173, 99 ו-200. סקרינשוט עדיין אין לנו, אז בואו נעשה פליי. וכאן בחץ ימינה פתח לנו חלון חדש, וכאן אנחנו לוקחים את הסקרינשוט שלו, הנה, ונעשה לו סייב. שולחן עבודה בגלישרת SS1, בואו נעשה אפילו 6 כפול 2 קלק דיסק 12, capture, save, SS2. וכאן מציגים את זה. בוא נעשה אוטומטית טסט. כאן הוא מריץ בדיקות כדי לראות שבאמת עשינו הכל בסדר. פס. הכל בסדר. Capabilities used by application IP cap networking. זה אומר שכאן, בוא נראה אם אני זוכר איפה זה נמצא. כן, כאן. הוא משתמש רק בנטוורקינג, רק בזה. כלומר, את כל היתר, את כל זה, אפשר להוריד. בואו ולא נוריד אותם, אלא נעשה כאן אותם בתור הערה. וגם נתעל בתור הערה. זה פשוט מציין שהאפליקציה שלנו במה משתמשת ב-Identity Device, ב-Location, כלומר GPS וכאלה, מיקרופון או קאמרה או כל הדבר אחר. סייב. בוא נעשה לזה עוד פעם על טסט. בסדר, עובד. עכשיו, משהו גם אחר חשוב שצריך לראות, זה אנחנו רואים כאן Application Icon, PNG, ו-Background PNG. נפתח ונראה, אלה שתי תמונות שחייבים לשנות, אלה יהיו האייקונים של האפליקציה שבנינו. נעשה את זה ככה. ונפתח את התיקייה של מה שבנינו. 3, פונאפ 1, הנה, אלה שתי התמונות האלה. הנה אנחנו רואים background ו-application icon. וכאן אנחנו רואים באיזה גדלים זה היה? נראה. פשוט נפתח את $62 ו-173. אז ככה, 62 ו-173. בואו נמשך אותם לכאן, קופי לכאן, ובמקום background, במקום 173 נעשה background, ונדרוס את הקובץ, ובמקום 162 נדרוס אותו ב-application icon, סבבה. מה זה? רגע, מה קרה כאן? אוקיי.
ווינדוס 7 אתה מתיש. בוא פשוט נשנה את זה כאן. override ו-override. עכשיו נוכל לראות שזה הכל בסדר. אלה הקבצים שעשינו. C#. וזהו, והאפליקציה בעיקרון מוכנה. כאן אנחנו רואים שעדיין באייקון הקודם נעשה פליי עוד הפעם בתקווה שזה ישתנה כבר. לא, זה לא ישתנה. אז בואו נעשה לזה לחיצה ארוכה. הנה זה ישתנה בעצם. עוד פעם לחיצה ארוכה ו-uninstall, yes. וכאן עוד פעם פליי ובואו נראה מה יוצא מזה. מעולה. Thing to start, יופי. זאת האפליקציה שלנו. עכשיו בואו ונעלה את זה לאתר של מייקרוסופט. פלוס create.msdn.com. דרך אגב, הסמסונג אומני הזה, זכיתי בו בתחרות של מייקרוסופט לפיתוח אפליקציות. זכיתי במכשיר הזה. וזהו, כאן הוא כבר זיהה אותי כי הייתי רשום. וכאן עושים Submit for Windows Phone. ומעלים וממלאים את כל הפרטים שיש כאן, תכף נראה, הנה. Name for App Hub, כלומר בשביל המרקט הזה של האפליקציות, מה יהיה השם שלו, וכאן מעלים בקובץ, וכאן Describe, Price, Test ו-Submit, וב-Describe אתה צריך להציב תמונות והכל, בתוך שכולם מסתכל. מאוד. נראה לי שזהו. זהו בינתיים.